שיח את זה. שיח, מהיציאה מהבית. תלול מומצח, קח את הפה. זיקה. לא חתול, זה פרה. זה פרה? פרה עם כאלה. היק הקדוש. נראה, תכף נראה איך את... עם לדרך. אופה. זהו. מלאות עצמה, הלכה אימו לאורך כל הערב. אמייז. מי זה? אפילו אתה על הרקע. עכשיו נזיז כאן. פייל פוריס. רגע, חכה, מה יש פה? אולי פה כתוב באמת. לא. אלי. אני לא רואה אותו. הנה, אתה רואה? נהיה עגול. בלשון המתה היא אמרה שזה די מגעיל, אבל זה... ב-2003 התחילו לחפור. זה עליו תופעה געשית, עליו המשפחת ו... את הנופים ההרריים, עמקים, ואז נוצר הנוף הרמתי. כן, במאמץ. יפה. לא במאמץ, עושים. הנחל שאנחנו... אני רוצה להבין, למי יש מפה? כן, נחל סמית, שהוא נחל גדול, שיורד למטה אל הכנרת. נחל סמית, כאמור, אנחנו רואים את הנוף הרמתי המיוחד. אתה רוצה לרדת עד שם? לי אין בעיה. אחר כך צריך לעלות גם. לי אין בעיה, מה שאתם מחליטים. תראה איזה גודל, תסתכל, זה נראה כמו נומי. עכשיו.
עכשיו דבר נוסף, תסתכלו, באופן נורמלי, נניח שאתם אדריכליות שהולכות לבנות מבנה ציבורי, ובקיר החזית אתם רוצות לפתוח פתח. הגיוני, איפה יהיה הפתח? באמצע, תסתכלו. האדריכל פה התבלבל משהו. לא, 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 אני לא מדבר על הכיוון. הקיר הדרומי זה הקיר של כיוון ירושלים, הקיר של כיוון התפילה הוא קיר החזית. יש בו פתח, אני הייתי מצפה שאיפה יהיה הפתח. מתחיל קשר. אנחנו נמצאים בעניים, נכון? כן. יש להם תיאות באור של הבקבוק. אנחנו בדרך למפל עית, נכון? פסל, פסל סביבתי. זה אליבא דאלי. כתוב, לא תעשה לך כל פסל, כוונה לזה. אליבא דאלי, רוטר, זה פסל סביבתי. זה נשמע מפל. יאללה, חבר'ה. איך זה נקרא? שרעול, כנראה. הנה, אני אוהב שיש לי הרוח. זה עוזרר, עוזרר, בוא תראה. רגע, עוזרר. מה זה? זה פרח לא ידוע. זה נראה כמו אחנאי, אבל זה לא אחנאי. חלב לוב. אולי זה משהו בכלל מעופף, או אולי זה... אולי זה נברנים. אולי זה שהם נברנים, אבל... תלכה, תלכה. הנו, המציא. חודם בתחילת דרכו. חודם, לפני פריחתו. לפני פריחתו. אף פעם לא יודעת, תראה. תוקפים אחד כזה כמה שיותר הרבה, תולשים אותו בעדינות, ככה שהוא יצא יחד עם הצינור שלו, ואז מנסים כמה שיותר רחוק ללשוק, אבל לא לתת לו וץ'. איפה אתם? אנחנו מקריית מוצקין. מקרוב, באיזה מסגרת? גמלאים? לא, גמלאים. גמלאי מוצקין. מאיפה אתם? אנחנו גמלאי ירושלים ויוקנעם. אה, אוקיי, אז מי טוב לצלם? תצלמו את המדריך שלנו, למה זה... רגע, איפה? אקזן למה... איפה? עם הכובע השחור פה שמתכופף לי. עוד תראו את הסיפור שלו. זן נדיר. נו, רגע, איפה? תרדו איתנו עד למפה. היינו, צילמנו. מפל לעמיר. היינו בכל המפלים. גמלאי מוצקין.
נו, יפה. מה מצאת, משהו מעניין? דברים יפים וטובים. כן. סתם דוכן. לא משהו. עם מנורות. תצא למילה. לא, אני רוצה כאן לעשות בפנים. ואם כיוון בית שאן זה ישר, אז אנחנו צריכים עכשיו להתקשר. נכון? איזה טוב פה. הוא מדהים, בדיוק. לא, כאן, לכאן נכנסים במחקר שכבר קיבלו אותם ליישוב. יש 90 משפחות שמחכות היום להיכנס ליישוב. 90 משפחות. יש בקשה, יש כאן מזה קרוב ל-400 זה, נעשה לכם סיור ביישוב. כן, אנחנו מכירים את השעות. מכירים, אבל לא צריך סיור. יש לנו פה הרבה מכרים. גם קטרון, הייתם בקטרון? שעה שהבת שלי שם למטה ראש פדה. אה, אישה. אפשר לעזור פה? צריך... יש סבא. זה מושבניק, ורפתן. אני לא מכירה אותו, מה? ורפתן יכול לשבת על סולם גם. שב, הוא בלב. אני לא, אני מגרעין נקירה שהיה בסדר. אני הייתה מגרעין שדה אליהו, ואני באתי לשדה אליהו, לקחתי אותה לעניין הצירה. אבל אני מתנחלים, אני... אה, כן? אולי בגילך. אתם בעוד יצחק. כן. אולי בגילך. את מודרגת? כן. ואת? לא. קיבוץ, קיבוץ כיוון בעוד יצחק את עזבת? הייתי נשאר שם מהיום. אה, זה כמו תל אביב, זה קיבוץ יפה. יבנה, מה שתגיד יבנה. יבנה? נהדרת. תודה לאל, פעמיים ביום שם. חוץ מלהביא עם הקיבוץ הכי... אלומים לך, אלומים. אין להם, אתה יכול לשאול בטוח קצת. אז הייתי עם... איזה יופי. לא הבדילו ביניהם, אז כדאי. אלי, אלי, אמרו מוי שנחו. אלי, אלי, קפה אלית או קפה כזה? לא, בכלל לא. תהי. מה, נשאר? אני אשתה קפה, אני אשתה קפה. את שותה? שתינו... מה תשתית? תה חם. הם מתביישים, אני רוצה קפה. לא, לא, לא. יש לך קפה שחור אולי? יש הכל. קפה טורקי. טורקי עוד? יש לך שם טורקי. קפיש טורקי. אתה רוצה כזה או אלית? שחור. אלית. לא יכולים להיות אלית, אבל שחור. אז אנחנו עתירה היינו בשדה אליהו. אני יודעת, וחלק היו בסעד. זה החלק השני, כמו שגאולים, היה להם... גם מתנחלים היו חלק בסעד. כן, זה... השוטה, התשוטה קשור לפסח? מריאן לפתוח. זה קשור לפסח.
מרים רוסי. מרים רוסי. אחות של הדסה. עד פסח זה ייגמר. כן, אז אנחנו, מה? נכנסו על אליעזר תגרי. תגרי. איפה את מכירה את מרים רוסי? נו, גדלנו יחד, בני ברק. אז את מכירה את הבני ברק. כן, מה, לאן נלך? ואיפה אתה תגיע? שאימא בא. לא, עוד חצי שעה. בסדר, אוקיי. את צעקה. צעקה. תהילה. בטח. את יודעת מי זו תהילה היום? היום אני לא יודעת. בואי, סבורה. שמעת על הרב ברלן? תגילה, אני בעלי. מה איפה את חיה? בבני ברק. קפה שחור, שטוח. שטוח. אתה שום דבר? לא, הוא לא רוצה. בשלב זה כלום. אולי סודה, אולי מה? לא, לא, הוא עכשיו אכלנו. תשמעי, יש הרב של... הברסלבים המשוגועים, בירושלים. אז היא מסודה, איש טוב, והיא יותר משוגעת ממנו. תמיד הייתה אבל משוגעת. היא תמיד הייתה משוגעת. כשלמדנו יחד איזה... אבל חכמה הייתה. כן, משפחה בכלל מקסימה. כן, אבל היא משגעת אותו. היה על זה בעיתונים לפני כמה זמן שהבריחו אותו. קוראים לה, קוראים לה. הרב ברלן. היא תהילה. היא תהילה. תהילה, תהילה. מבני ברק. היא תימניה את חתיו, והרב אליעזר ברלן היה שכן שלי מחיפה. תהילה, אני שמעתי. היה בשבט שלי. אז אני אספר לכם סיפור קצר. כשהייתי בשדה אליהו, והייתי גננת בפרוונה. יודעים איפה זה קרה? הייתי שנתיים, המשק שלח אותי לעבודת חוץ, והייתי גננת שם. וכשפרשנו, אז עברתי לגור שם, במושב בפרוונה, ברחוב, וזה היה אז היום ונורא. פחד, השירותים בחוץ בבור, והכל בטון ככה, כל נורא. והייתי עם חברה של פרנק, של מיכה פרנק. אה, את מכירה אותה? את אסתר. אותו ואותה? כן, הם הגרים. הוא חיפאי. נכון. אז... גרה איתי שלושה, וחנן יצאתי איתו, הוא היה בעין הנציב, אז הוא אומר, השתגעת, מה את גרה ככה? תברי לעין הנציב. והכי, הכי הצעיר הוא בעין הנציב. וכל הזמן אמרו שאני שבוגדת בחנן, כי רובלה... רובלה... יעבור איתי יום ולילה. הוא לא היה בקיבוץ בכלל, היה בא בשבת. אז רובה לדאג לי. היו עוד כמה מורות שגם עוד אין לנסי לעבדו בזה. נכון. גם בבקסלר. גם בבקסלר. ברוריה, ברוריה של נצר. מירי אופנהיימר. לא. אסתר בולקה. בולקה, אסתר בולקה. אתה יודע שפגשתי אותה? זה לא אסתר בולקה, הבת שלה כאן. רצינות. לא אסתר בולקה. לא, אסתר... פיינטו. פיינטו. בולקה גרה ברמת אפג, פגשנו אותה ברמת אפג. אמרה שאני אמסור לך באמת ראשון. וואו, תודה רבה. בלה הוא רופא. זה פה, שפרש. חמורים. של סימה. מי של מי? של בולקה? סימה זה מראשון. רגע, רגע. אמא שלה, היא משדה הקוק. רגע, של מי? של אסתר פיינטו? לא, של מירי. בולקה. אופנהיימר. אופנהיימר. אבל הם היו באמת ספר, אני הייתי בגן. את רוצה סוכר? סוכר זית? כן, כן. כמה סוכר? רובלה, אתה סוכר זית? אחד? סוכר זית יש לך למעלה. כמה? אחד. אז זהו, אז הולכים לחדר אוכל. רגע, זה היה אחרי הנחל כבר? כן. הם נשארו? הם נשארו, ועדנה, ורבקה, ו... אני הייתי, אני בסופו של דבר, אני האחרון שעזבתי בין... יש כאן סוכר אלה שעזבו. כן, זה מצוין. אפילו אחד וחצי. אז זהו, זה הסיפור שלנו. אתה רואה כל החמץ בחוץ. כן, היא שם, אתמול בלילה היא עשתה, לא מגזירים את זה. שלא יקודם אותי. אז תהיה ליאו פנה לי חזקל שלא הייתה לו לגור שם שייף אותה. בגלל שרצית? יחזקל פנה אליי, מה אני עושה? מה אני עושה איתך? מה אני עושה? אמרתי, עזוב שטויות, עזוב. אנחנו יצאנו, וזה, אז הוא אומר, מה נעשה? נורא, הקמצנים האלה. בן המחור של סיגל. שלום. וזה אלי. אלי רוטר. הוא היה איתי בנחל והוא היה איתי בנחל. רגע, בוא נשים בצלחת, מה זה? לא צריך, תזכיר. אין לך בעיה שאני... מתעדים את המפגש הזה. אין בעיה. הם היו עם סבא בקיבוץ. אם היה כזה, הייתם באים?
היום? לא היו לנו נושאים, אבל דיברתי עם רבקה שאנחנו באים. וחיים וצליקה גם באו. ולא ידעתי שביטלו אותי, נפלתי לרבקה ביום... סידרתי עם ההוא שאנחנו משלמים לו ארוחת ערב. רציתם לבוא לארוחת ערב. כן, הכל בסדר. לפגישה? לא יודעת מה, לא ארוחה של ביטלו, אמרתי לא. לא, כי הוא לא נרשם. אמרתי לה, טוב ש... סתם, רובן, אני הוצאתי את זה, הוצאתי מייל. ראיתי שלא הודיע לא לו ולא לבחגי ולא לזה. זה טיפשי. אז ככה הוא צלצל, נו, אתם באים כמה פעמים. הוא לא רצה שאני יוציא מייל, הוצאתי מייל ו... תגיד לי מתי די, רובן, עם החלב. יובל, תסגור בבקשה את הטלוויזיה אם זה מפריע לך. נבחוש לך, לסביב. תסגור מותי. תודה. אז זהו, זה הסיפור. רגע, מה היה לך אם התחלת לספר? סמי אומר, אתה עוד עושה תורנות שבת. מי אומר? סמי? סמי. שעזבת? כן, גמרנו ביום חמישי או שישי, אני לא זוכר. אתה עוד עושה תורנות שבת. אמרתי, תשמע, יש לי אחת מהאצבעות, אני יכול להראות לך. תורנות שבת. חזרתי הביתה, הוא נורא כעס. על מה יש לי חוס? אני לא מבינה. זה היה בטח בסידור עבודה, הוא סידר, הוא לא ידע. אחרי חודש הוא שלח לי ספר עם מתנה, עם הקדשה, מכל הרפתנים. היית ברפת. הוא היה מנהל הרפת. אני רציתי לסדר. אם הרחנו את המנהלת השנה ברפת, היה בסדר. היא הייתה מיריאם דויטש, היא הייתה באה מהרפת, עם הנעליים, עם כל המחלוך הזה, וריח. איפה, איפה, באיזה מקום? בזדליהו. בזדליהו. אני יודע, אתה אולי כבר לא היית בקיבוץ, אני לא זוכר. ואני רציתי להקים רפת במושב. רציתי להישאר במושב, להקים רפת. אמרתי, אני עוזב, להקים רפת. סבי נתן לי, בפקירה, את הכי טובה שהייתה לו ברפת. לקחתי אותה הביתה. אורי גלעד, תחן אותי שאני לא יעזור. למה? כשעשו רישום בקופרטיב, לגבי הרכבים, הרכב שלי עמד עליי במקום הראשון. כי לא עשיתי חומות, לא הלכתי למוסכים. לא הפסדתי ימי עבודה, וכל הזמן עבדתי כמו חמור, כמו אידיוט. אז הרכב עמד ככה במקום הראשון. תחן אותי, בסוף עברתי את גישר. אבא ראה שהוא לא מסתדר עם המפקירה, הוא מכר את זה למישהו במושב. היה להם רשת? הייתה לכם רשת שם? בזמנו שקימו את היחידה, אני ארף את היבובים והכל. פה ושם מדברים על שנת 36-37, אז אם ההורים שלי לא מילאו מים בקדים, אז הם נתנו את התוצרת הכי גדולה של החלב. האמא שלי הייתה... תגיד, מי היה מחרב לעת? אצלנו אף אחד לא היה. לא, היה מישהו ביניהם בקבוצה שהיה מחרב לעת, לא? לא. יש שם מחרב לעת, אבל לא בקבוצה שלנו. מי? היא הייתה ב-32. אלבוים, יש שם אלבוים אחד, שהוא מנהל ה... מנהל המוסד שם, יש שם איזה מוסד חינוכי. אז הוא היה מ... אלבוים, אבל הוא לא מהחברה שלנו, יותר צעיר. חטף מכה היום במצח. אל תסלם את זה. בערב, אתה שומע, בערב רץ אליי הרס"ר. מה, שמעתי שאתה מחלק איתי פה ושם וזה, ואני אומר, אמרת לו, ככה גם כן. היינו מוצאים בבוקר את הרכב לעבודה, ונוסעים, נוסעים לחמת גדר להתרחץ. מה הייתי זרצו בחוות גדר? ולפעמים ישנים ב... והוא בחור דתי, סחב אותי לקברות צדיקים. נסענו למירון, נסענו לרבי מאיר בעל הנס, אבל כל יום הייתי רוצה... נסענו לחרמון. נתנו את כולם, לחרמון, היה משהו. בתוך המלחמה עצמה, היום בקריית שמונה, אחרי גיבור, נגרש שלל, קצת ימים. צלם אותה. כן. עשית תמונה. הפלוגה שלנו הייתה אחראית על הפלוגה. כל שבוע היה מישהו אחר. שתק בקציד העיר וזה, יורד לגושרים. ישנים שם. ישנים בגושרים, ישנים בגושרים, בבוקר חוזרים. אבל יום אחד רצה הגורל, שם לא היה שירותים. אז כל אחד היו עושים כנראה כל הצרכים מסביב. כנראה הזובבים עמדו על האוכל. יום אחד קיבלתי הרעלה כנראה, ואני כבר לא הייתי יכול לעזור, שכבתי על המיטה, אמרתי לה, הוא לך ל... היה בית חולים תת-קרקעי בקריית שמונה, תביא לי כדורים. הרופא אמר לו, תביא אותו בהר אליי. באתי לשם, השכיבו אותי למטה, אינפוזיה, עניינים, אחרי יומיים, שלושה שחררו אותי, אמרו לי, לך שבוע מנוחה הביתה. סעתי הביתה, אחר כך כשחזרתי, עברנו כבר לכיוון אכזיב. ישבנו שם לידיים באכזיב.
לא נגעתי בשום דבר, הייתי רק פותח קופסה, או שהולך לאכול בבית חווה, הייתי הולך לאכול בבית חווה, צהריים. בית חווה זה רחוק. לא, משם, כן. לא, לא, מי יחזיר בית חווה? היה לי טנדר צמוד, היה לי פולקסווגן חדש, צמוד, הייתי נוסע אוכל. במלחמה הראשונה? שני מלחמות הייתי תקוע שם, גם בראשונה וגם בשנייה. אני כבר הייתי כמעט, הייתי סתם ב... אני הייתי בביירות, אז יותר טוב. אנחנו עלינו למעלה, הייתי במלחמה הראשונה, הייתי למעלה ביעלי. והיינו צריכים לרדת לביירות, היו נהגים בביירות. אז רצינו לרדת, אז הייתה בדיוק הפגזה. לא נתנו לנו לרדת. ואני כבר הייתי, זאת אומרת, היית בגיל שלא היית צריך ללכת, אבל היית עם מלחמה, לוקחים אותך, לא יודעים לך ללכת. אז בא המפה. הנה, יונה, המפה בא אליה, התחנן, תני לי אותו, תני לי אותו, תני לי אותו. היה לו איזה מפה עם הסוכנים. מספיק, בגיל 55. היה לנו... 54. היה לנו מפה עם הצנחנים, הוא היה יורד באנשים, היה עושה משפטים. כשהיה נגמר, אני הייתי קורא את הכל שולח. הייתי מחזיק אותו ככה, קצר, מתון כמו שאומרים. הוא בא, הוא אומר לה, אני מוכרח את חנן, תני לי את חנן, תני לי אותו. חודש ימים, תני לי אותו. וככה יצאתי איתו כל הזמן, אז השתחררתי. החבר'ה היו עוברים, למשל היית מגיע לראש הנקרה. הוא היה יודע בדיוק שם בראש הנקרה באיזה רכב לחפש. הם כנראה היו עוברים, היה להם כנראה סימונים, היה מסמן על העגלה, כנראה, אתה יודע, פתק או מהדבקה או משהו. כשהעירה הייתה עוברת והיה יוצא רכב מסוים, היה יודע איפה לחפש. וכשאני הייתי כאן, הייתה תקופה שהייתי כאן במר ג'יון, גם היה בסיס גדול, אז החבר'ה תמיד רצו להביא שלל ולקנות באגם קרעון וכל הדברים לקנות בלי מכס. לא נתתי להם לנסוע, אבל אם הייתי יוצא לשבתות, הם היו הולכים ומסתלקים. אז איך הם סחבו את הכל? הם הוציאו דברים, שאני לא הייתי, הם הוציאו. מכשירי רדיו וטלפונים ופה ושם, הם פירקו את המקום שהפנס הקדמי יושב, והיו מחביאים שהפנס הקדמי וסמים. הוא היה עתה כפול, אתה מבין? היו מורידים וסמים. אחר כך שבאנו לארץ, אמרו לי, מה אתה חושב שלא קנינו? קנינו, אבל... רק היו קנים הרבה. כשהייתי יוצא לחופש, הם היו הולכים, כשאני הרג זחלאוי. לא נתתי לאף אחד לזוז, לא משקים לו. אנחנו היינו, אתה יודע, אנחנו היינו יחידה שליפתה את השיירות. אתה מצלם את הכל ומקליט את כל השחיתות הזו. בסדר גמור, זה... אני לא אומר אף מילה. תגיד. ועברו כבר כמה שנים, יש כבר התיישנות. אני אומרת לו שיספר, שהוא מספר לילדים, רוצים לשמוע, שיכתוב, שיקליט את עצמו, ויהיה להם ככה מזכרות. דברים כאלה, אל תשמע. רק דברים טובים שסבא עשה. הם למדו ככה על... לא, דווקא דיבר על דברים טובים שהוא עשה. דברים שהיו עשו לא טובים כשהוא לא היה. בסדר גמור. הם שרו לי אנשים... בונים. כן. מדברת איתו. רוצים לראות אותך בחוץ. שמעתי את השחקן מעולה. תכני רגע, בואי אליי. אני מבינה שהוא הולך כמובן עם עצמה. אני אנחה את הכל. אחרת לא יאמינו לו. זה קוראים לו רובלה. היה איתי בנחל. אלי היה איתי בנחל. והיא תוספת. יפה, אחלה. תוספת זה תמיד טוב. שלום חנן. תצלם מהצד השני. אני מצלם. חנן זה לא סרט, זה לא סרט. לא. יעלו את זה לאתר של היישוב? לא. אם תבקש נעשה את זה. חנן, זה ברשות השידור, הוא בא לצלם את המעברה. רק מי ששילם את האגרה אבל.